נפילה בת זונה, תראה, בבית כנסת. נפילה פה. والله ولا انا ما امين انا ما امين بتتصل بنيان يو والله ما امين والله ما امين يو نفر البنيان كتير والله ما امين يو איך נתפסנו את זה הבא יו ראית אותו מתרסק כן ראית את זה רואים את זה במצלמות רואים את זה במצלמות רואים את זה במצלמות רואים אותו טס ככה למטה לך תראה במצלמות שוב חד ימה בניין הטיל, אני לא מאמין. What the fuck? לא מאמין. אני לא מאמין. شوف فوت تعال فوت אף אחד לא יודע, אף אחד לא יודע נפילה אצלי בבית. אף אחד לא יודע. מטורף, לא יודע, מבחינתי מטורף, לא יודע. איזה גודל. אחי, זה המנוע, לא יודע, יש פה ריח גם. לא יודע, מדהים מבחינתי, וואו. באר שבע. כל הבניין רעב. אליה התקבל גם באירוע בלקיה על נפילה בבית עם נפגעי חרדה במקום. 49 קיבלת אותי לקבל להעביר? לא, אל זה, כך